Anybody? טוב, אז שלום לכולם, אני ממש שמחה להיות פה ואני ממש מתרגשת. זה אחד המיטפים המדהימים, אמרתי את זה לעיניי שפגשתי אותו במתי זה היה, ינואר כזה? כן. נפגשנו בינואר בתל אביב. אז אני ממש שמחה שבאתם. אז עכשיו זה הקטע שאני צריכה להציג את עצמי, באמת שאני נורא נורא לא אוהבת אותו, כי זה קצת פדיחות. אז אני תמר. אני, דבר שאני חייבת בעולם זה לכתוב קוד. אני ארכיטקטית, אני מתחילה לעבוד בפעל הרטון נטוורקס עוד חודש בערך. הייתי גם CTO של סטארט-אפ משלי, שזה היה בעצם רשת חברתית לפוד לאברס כאלה, לפודיז. לא הצלחנו, בסה עם באקסלרטור וכאלה. נכנסתי לנוד לפני 3 שנים, כשהייתי סטארט-אפ שלי. אני ממש ממש אוהבת נוד, זה מה שאני עושה, זאת אומרת, אני חושבת שאני ממש ממש טובה בנוד. עכשיו, יש לכם את הטוויטר שלי, אני ממש אשמח אם תעקבו אחריי, זה נורא נורא איני ונורא נורא חשוב בתחום שלי, בתור מרצה הזאת. זה נורא חשוב שיהיו לי עוד עקבים בטוויטר, אז זה. זהו. אז באמת היא שגם כרגע אני בחופשת לידה, כי ילדתי לפני 3.5 חודשים את הדבר הנורא נורא חמוד שנמצא בצד שמאל של המסך. אז כן, אז הוא נולד עכשיו, יש לי 3 ילדים, חוץ מזה שאני כנרת, ואני גם אחת מהקומיוניטי לידרס של JavaScript Israel. עכשיו, עוד משהו שעיניי כתב בכל הפוסטרים שאני מרצה בינלאומית, אז זה נכון. קצת פדיחות, כאילו, אני לא כזה היום לקרוא על עצמי ככה, אבל כן, חזרתי לפני חודש מה-JavaScript Congress במינכן, אני נוסעת ל-International JavaScript Conference בלונדון במאי, אז כן, אני חייבת לקשור, זה לא כנס ראשון שאני עושה, אז זהו, אז כן, אז אני גם מרצה בינלאומית, בנוסף לכל הדברים. אז אחרי שדיברתי על עצמי, שזה באמת השלב שאני לא ממש אוהבת, אז בואו נתחיל, יאללה. אז נוד, ואני רוצה לדבר איתכם בעצם על הגישה המסורתית, ועל משהו שנקרא non-blocking IO לעומת blocking IO. אז הגישה המסורתית במרכאות, זה מה שבעצם קורה בשפות, לדוגמה כמו Java וכמו C-Sharp וגם כמו Python, וזאת גישה של מולטי-ת'רדינג, שבעצם אנחנו פותחים ת'רד חדש לכל ריקווסט שמגיע לסרבר. מה זה אומר גם שהגישה הזו היא בלוקינג IO? זה אומר שאם עכשיו אני רוצה לעשות פעולת IO, שיכולה להיות query לדאטאבייס, ריקווסט של HTTP בין מייקרוסרוויס למייקרוסרוויס, כל מיני דברים כאלה, אז אם אני רוצה לעשות פעולת IO, אז בעצם הת'רד שלי עומד ומחכה עד שפעולת ה-IO תחזור. שזה משהו שהוא מאוד מאוד הגיוני, כי בדרך כלל אני גם צריכה לעשות איזושהי תוצאה עם מה שבעצם חוזר מהפעולת IO הזאת. זאת אומרת, צריכה להפעיל על זה איזושהי לוגיקה, אבל זה בעצם מה שקורה. ואז, במצב כזה, מה שבעצם קורה זה נגיד שאילו את הדאטאבייס, המון פעמים פותחים באיזה background frame. אני פותחת איזשהו background thread שבעצם מריץ לי שאילתות לדאטאבייס ונגיד כשאני רוצה שיחזור אני עושה ואני מפעילה אותו במיידי, אני אומרת שתחזור עכשיו, אז זה בעצם מה שקורה בגישה המסורתית, ויש לי המון המון threadים במערכת שלי. למה זה לא טוב? קודם כל, כי כל thread דורש ממני להקצות resources. אוקיי, אני מרצה CPU resources ואני מרצה memory resources לכל thread, אבל אז מה שבעצם קורה זה כשהמערכת שלי עמוסה, אז היא מבלה המון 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 זמן בקונטקסט סוויצ'ינג, במעבר בין ת'רדים, מאשר בלעשות עבודה אמיתית. ואז בעצם אני מבזבזת זמן על כל האוברהד שכל ת'רד בעצם מביא לי, במקום להתעסק במה שהמערכת שלי באמת צריכה לעשות, ובדיוק את הדבר הזה בעצם נוד בא לפתור, כי כל הארכיטקטורה של Node היא non-blocking IO. מה זה אומר? זה אומר שברגע שאני בעצם עושה איזושהי פעולת IO, אז בזמן שאני מחכה, אני יכולה לעשות דברים אחרים. איך כל הדבר הזה מתבצע?
אז בואו נתחיל לצלול לארכיטקטורה של נוד, באמת באמת במבט שהוא מאוד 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 high-level, ואני מאוד מאוד רוצה בעצם להתמקד בצד, זה צד שמאל שלכם של התמונה, זה צד ימין שלי, זה קצת מבלבל אותי כרגע, אבל במה שקורה בריבוע של ה-Event Queue, Libuv וה-Worker Threads. אז כמו שאתם רואים, אבל יש לנו בעצם איזושהי אפליקציה, מה שקורה כשאני שולחת איזשהו request ל-Node Server שלי, אז יש לי איזשהו callback שהוא registered במנגנון שנקרא Event. סבבה. עכשיו, ברגע שה-callback הזה הוא registered, הוא executed immediately, ואז בעצם כל הקולבקים של אותו ריקווסט נכנסים בעצם ל... בוא נגיד קיו של האיבנט לופ, כי עוד מעט תראו שזה לא באמת קיו, אבל הם נכנסים לקיו של האיבנט לופ ומתחילים להיות אקזקיוטד. עכשיו, בעצם האיבנט לופ מבצע המון המון קולבקים, המון המון פעולות מריקווסטים שונים. זאת אומרת שריקווסט א' עושה איזשהו משהו, רק שמגיעים לפעולה אסינכרונית, אז יש קונטקסט סוויץ' שמתחילים לבצע כל מיני פעולות של ריקווסט 2. עכשיו, לאן הקונטקסט סוויץ' הזה הולך? בעצם אנחנו עושים אופלואודינג למנגנון שנקרא Worker Threads, אוקיי? כל I-Operation אופלואודד למנגנון, או אסינכרוני, כאילו I-Operation שהוא אסינכרוני, הוא אופלואודד למנגנון שנקרא Worker Threads, ובעצם ה-Worker Threads האלה מבצעים לי פעולות ה-IO שה-Event Loop שלי אחראי על לבצע את כל שאר הפעולות שהמערכת שלי בעצם מבצעת, של הריקווסטים האחרים, וברגע שמשהו חוזר, אז האיבנט הוא מקבל סיגנל, ובעצם מה שמופעל זה ה-execution callback שלי. אז זה בעצם מה שקורה פה באמת מאוד מאוד ב-high-level, כשבעצם כל התקשורת עם ה-worker threads בעצם נעשית עם library שנקרא libuv, שליביוב הוא ליברי שבעצם יכול לרוץ על כל מערכת הפעלה ונותן לי את האפשרות הזאת בעצם להריץ פעולות IO אסינכרוניות ואחראי על ה-Worker Thread שלי. עכשיו, קודם כל אני מניחה שהמון פעמים שמעתם את הסיסמה שאומרת Single Threaded with Event Loop, נכון? נכון, כולם אומרים Node הוא Single Threaded with Event Loop. אז אני לא רוצה כרגע להיכנס ל-Web Workers שגם עכשיו נוכל לפתוח threading ב-Node, אז אני אדבר בהרצאה אחרת, אבל גם לפני ה-Web Workers, Node לא באמת היה single threaded, אוקיי? כי בעצם יש לנו פה כמה threadים. קודם כל יש לנו את ה-thread של ה-Event Loop, והדבר השני, יש לנו את ה-thread pool של ה-Workers, אוקיי? ששם בעצם יש לנו כמות מאוד קטנה ומוגבלת של threadים, כאשר הם בעצם מבצעים לי כל הזמן את פעולות ה-IO. ככה שבאמת יש לי יותר מ-thread אחד שעובד פה. עכשיו בואו קצת נדבר על ה-thread של ה-Event Loop. סבבה, אז כמו שאמרנו באמת כל request רושם איזשהו callback ל-Event Loop, ה-callback הזה בעצם הוא executed במיידי, ואז ה-Event Loop בעצם מתחיל לבצע JavaScript callbacks מאותו request, וכמו שאמרתי הם מורכבים ביחד מהרבה מאוד requestים, ועושה את ה-offloading ל-worker pool. עכשיו, ובואו נדבר שנייה על ה-worker pool, אז ה-worker pool הוא בעצם ה-thread pool שלי כדי לבצע פעולות כבדות. queries ל-database מתבצעים ב-worker pool, אוקיי? פעולות של CPU intensive, עכשיו אתם יכולים לבצע אותם ב-Event Loop, אבל זה מה זה לא מומלץ, כי הסרבר שלכם פשוט יהיה במצב של פריז, והלקוחות שלכם לא יקבלו שירות, וזה לא כזה מגניב, אז בעצם עדיף שתעשו להן offloading ל-worker pool, אז לכן בעצם ה-worker thread pool הוא בעצם נכתב ב-libuv, וכל node module בעצם עושה submitting לאיזשהו task, ל-worker pool בעזרת libuv API. עכשיו אני רוצה להגיד איזשהו משהו קטן לפני שאנחנו באמת עוברים לאיך אנחנו עושים submitting ל-request. אתם מבינים, אני חושבת מהדיאגרמה הזו, שבעצם הדבר הכי גרוע שאתם יכולים לעשות זה פעולות סינכרוניות. עכשיו, אתם יכולים ליצור חסימה בשני מקומות, או במקום של ה-event loop, ששם אתם יכולים למצוא חסימה ואז הסרבר שלכם נמצא במצב של פריז, אוקיי, ולא תוכלו לטפל ב-new requests בכלל,
או שאתם יכולים ליצור חסימה ב-Work and Friends Pool. מה זה אומר חסימה? זה אומר איזושהי פעולה שלוקחת המון המון זמן, ואז מכיוון שיש לכם כמות מוגבלת של פרדים לטפל בה, אז גם, אז מה שיקרה לכם זה שלא תוכלו לשרת יותר בקשות ביעילות. אז פעולות סינכרוניות יחסמו לכם את ה-Event Loop, ופעולות IO כבדות יחסמו לכם את ה-Work and Friends. ולכן אומרים שנוד עובד הכי טוב במצב שבעצם כל פעולות ה-IO הן קצרות, אוקיי? בגלל העניין הזה של הכמות הקטנה של הפרדים. איך אנחנו עושים סאבמישן בעצם לאיזשהו פעולת IO לתוך ה-Work and Friends Pool? אז האמת היא שיש סט של בייסיק מודולס שרוב ספריות הנוד פשוט משתמשים בהם. מעט מאוד פעמים עובדים ממש עם ה-API של EDUV, יש אנשים שעושים את זה, רוב הספריות לא עובדות את זה, באמת משתמשים באיזשהו סט של לייבררים שעובדים איתו ובונים את הכל מעליו. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה ששאלו אותי בראיון עבודה לפני שלוש שנים, אני חושבת, או שנתיים וחצי, אני לא זוכרת, אבל שאלו אותי, האם ה-Event Loop הוא ממומש ב-Q? מה אתם אומרים? קודם, מה שלא? מה? קודם שלא. כן, זהו, אמרתי קודם שלא, עשיתי לך ספוילר. אבל האמת שבאמת שאלו אותי את זה בעבודה. אז האמת היא שהאיבנט לופ לא, האיבנט לופ עצמו לא ממומש בקיו. האיבנט לופ זה בעצם מאחורי הקלעים, זה בעצם מעבר להרבה מאוד פייל סטריפטורס, שבעצם כל מה שואלים כזה, אתה מוכן, אתה מוכן, אתה מוכן, אתה מוכן, אתה מוכן, כאילו, פייל דסקריפטור, למי שלא מבין, למי שלא מכיר, זה הנדל של מערכת ההפעלה שבעצם יכול לייצר לי פייל, יכול לייצר לי סוקט, יכול לייצר לי כל מיני דברים כאלה, ופשוט עוברים על כל ההנדלים האלה, ומי שמוכן, הקולבק שלו עובר בעצם לאקזקיושן, כאילו הקולבק שחוזר נכנס שוב לאיבנט לופ. אז האיבנט לופ מאחורי הקלעים לא ממומש בקיוב. אבל מי שכן ממומש בקיו, מי שכן ממומש בקיו, זה ה-Worker Thread Pool. בעצם כשה-Thread Pool של ה-Workers רוצים לקחת טסק חדש ולהתחיל לבצע אותו, אז בעצם עושים DQ מאיזשהו קיו, אוקיי? ואז בעצם הם מתחילים לקחת את המשימה ולבצע אותה. כשה-Event Loop בעצם יודע איזה משימות כרגע מתבצעות, איזה פייל הנדל משוייך לכל משימה, ומתחיל בעצם לשאול כאילו את הפייל דסקריפטורס האלה, את הפייל הנדלס האלה, את הפייל דסקריפטורס, who's ready, כאילו, מי מוכן, מי עכשיו כאילו צריך איזו. אז זה מה שקורה, מילה קטנטנה על libuv, זה ספרייה שכתובה ב-C, היא מספקת בעצם תמיכה ב... פעולות IO אסינכרוניות ותומכת במספר מנגנונים, מה שעוד חשוב להגיד שהיא רצה בעצם על כל מערכות ההפעלה, זה גם מגניב. ועכשיו, אחרי שדיברנו על זה, בואו קצת נדבר על שלבים שיש ב-Event Loop, כי בעצם לא חשבתי ש-Event Loop זה איזושהי ערבוביה כזאת של קולבקס שבעצם, לא יודעת, ערבוביה כזאת של קולבקס שאין ביניהם שום שיוך וסתם עושים להם אקזקיושן, אז זה לא ככה. זה מנגנון שיש לו שלבים מאוד מאוד מובנים, וזה מה שקורה בו, אוקיי? יש כמה שלבים שהם מאוד מאוד מובנים, מתחילים משלב שנקרא טיימרס, אחרי זה עוברים לשלב שנקרא IO Callbacks, אחרי זה יש שלב שנקרא Idle Prepare, שאמת שאני לא אכנס אליו כי הוא ממש אינטרנל לנוד, אחרי זה יש שלב שנקרא Poll, שלב שנקרא Check, ואז שלב שנקרא close. ומה שקורה בעצם ב-Event Loop, שהכל בעצם רץ אחד אחרי השני ב-while כזה שמעולם לא נגמר, כאילו timers, callback, poll, immediate, close. ככה, כאילו, אחד אחרי השני, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, וככה זה רץ, ובכל שלב בעצם מבצעים את הקולבקים שנמצאים באותו שלב, ואז בעצם ממשיכים הלאה. אז ככה ה-Event Loop בנוי. בואו בעצם נעבור על מה זה טיימרס. כולם פה מכירים סט אינטרוול וסט טיימר? כן? יש פה מישהו שלא מכיר? שירים תדעו? אני צריכה להסביר מה זה? לא להתבייש, אני אסביר. סבבה. אוקיי. אז טיימרס מדבר על סט אינטרוול וסט טיימאוט.
אז כל הבקים של סט אינטרוול וסט טיימאוס בעצם רצים בשלב הטיימאוס, זאת אומרת שזה לא כזה הפתעה כי קוראים הטיימאוס הזה. אז זה כזה די מתאים. אז הטיימאוס בעצם יש פה איזשהו threshold array שנקבע, אבל הקונטרולינג, כאילו של מתי זה התבצע, בעצם קורה בשלב הפעול, אנחנו נגיע לזה אחר כך. אחר כך השלב של IO callbacks. יש לו שם קצת מטעה, כי בעצם מה שהוא עושה זה מטפל באירורים ולא ב-IO callbacks, הוא מטפל באירורים שנגרמים מקולבקים. במידה ויש כאילו אירור קולבק כזה, אז זה כאילו מה שהוא עושה. יש פה דוגמת קוד למה שהוא עושה, אני לא יודעת למה הנוד קורטים בחר שזה יהיה השם שלו, אבל סבבה, אני זורמת איתם. ועכשיו נגיע לשלב הכי הכי חשוב שיש פה, שזה שלב שנקרא פול, אוקיי? מה שקורה בשלב הפול זה שפול בעצם עושה את רוב העבודה. כאילו מי שבעצם אומר לכולם מה התבצע, איך התבצע, מתי שם קולבקים בקיואים השונים, זה שלב הפול. יש פה איזושהי דיאגרמה של מה שבדיוק או בערך קורה כאן, כמובן שהעץ שם טיפה יותר מסובך מזה, אבל מה שבעצם קורה כאן זה קודם כל הולכים לטיימרים, אומרים אוקיי, יש פה איזשהו טיימר שצריך להתבצע עכשיו, אם כן, רצים בחזרה לטיימר פייז. אם אין, אז בודקים איזה קולבקים יש לנו בשלב הפול, ופה בשלב הפול יש לנו את כל הקולבקים בעצם של פעולות ה-IO ואת הקולבקים שלנו. אם אין לנו שום דבר, ממשיכים לצ'ק פייז, ואם יש לנו משהו, אז בעצם עושים אקזקיוט, בעצם כל בקיט יש לנו שם, וחוזרים שוב בחזרה לטיימרס, וכאילו, צריכה להוסיף פה על איזשהו חץ, אבל חוזרים בחזרה בעצם לטופ של הדיאגרמה שאתם רואים כאן. ובואו נדבר בעצם על שני השלבים האחרונים. צ'ק זה בעצם צ'ק או אימידיאט, זה לא כזה משנה, אבל פה בעצם יש לנו כל בקים של סט אימידיאט, וקלוז זה בעצם כל מיני הנדלים שבעצם נסגרו שוב באופן כזה דומי ולא מפתיע ויש לנו שגיאות. עכשיו אני חושבת שבטח שמתם לב שחסר פה משהו, או שכן או שלא, אני רק תלוי בשביל כמה אתם עוקבים אחריי, אבל איפה הפרוסס נקסט טיק? לא עניתי לכם השאלה הזו. אבל process next stick הוא לא כאן, ובגלל זה הוא משהו שממש מומלץ לא להשתמש בו. כי ברגע שאתם עושים process next stick, אתם בעצם כזה סוג של עוצרים את כל האיבנטים ואומרים למערכת שלכם תבצעו את זה ועכשיו. אוקיי? מה שבעצם מעט מאוד כל המערכת שלכם. כי הוא process next stick בכלל הוא לא קשור לאף שלב באיבנטים, ולכן הוא לא ממש מומלץ לשימוש. אחרי שדיברתי יותר מדי, בואו נעשה פרופיילינג לקטע קוד קצר שבמקרה הכי נוטים ראש. אין למה, סורי. רגע, בואו נעשה, נגדיל פה את קטע הקוד הזה. טוב, אז יש לנו פה בעצם שתי תוכנות. אז כולם במקדה ספריית קריפטו? לא. אוקיי, קריפטו זה ספרייה שבעצם משמשת אותנו להספנות של כל מיני דברים. אני ממש מציעה לכם לבדוק אותה. אבל קריפטו, זאת אומרת, הצפנה היא בדרך כלל פעולה שהיא מאוד מאוד כבדה. דרך אגב, למרות שרוב הספרייה הזו היא סינכרונית, אוקיי? אבל יש לה מעט מאוד API'ים שהם אסינכרונים, ובחרתי אחד. אז יש לנו פה בעצם את הקוד הזה בשתי גרסאות, כשהגרסה הזו היא בעצם הגרסה הסינכרונית. מה שהקוד הזה בעצם עושה, הוא רץ באיזושהי עולה, והוא עושה השינק בעצם הסיסמה שלי, שזו פעולה שאני תמיד כאילו, או לפחות ברגע שהתוכנה שלי תתבגר מלכתוב פרוטוטייפ מונו הראשוני, אני חייבת לעצמי סיסמה בדאטה. אוקיי? Okay? אם מישהו נותן לי איזושהי סיסמה, אני חייבת להצפין אותה. עכשיו, מה שאנחנו עושים פה זה הצפנה של סיסמה. אם אלגוריתם הצפנה שנקרא שעה 512,
מוזמנים לחפש אותו, אבל כאן אני עושה את זה, אני בעצם רצה בלולה בפעולה סינכרונית בפייל הזה, ובפייל הזה אני בעצם רצה בלולה בפעולה הסינכרונית. עכשיו תסתכלו, יש לי כאן בעצם את ההש פנקשן, האמת שאני מעבירה לה איזשהו קולבק, לא כזה משנה, אבל הקולבק הזה מגיע ל-API הזה בסופו של דבר, אוקיי? כלומר כאן מה שיקרה לי זה שבעצם עשיתי אופלואודינג ל-worker thread pool שלי, אוקיי? למערכת ההפעלה, אוקיי? וכאן אני עושה הרבה מאוד מאוד פעולות סינכרוניות ב-event loop שלי. נכון, דיברנו טיפונת על זה שאנחנו לא רוצים לחסום את ה-event loop כי זה ממש ממש גרוע, אז כאן בעצם אני חוסמת את ה-event loop שלי, וכאן הפעולות הכבדות יהיו בעצם ב-worker thread pool, שזה טיפה יותר טוב. אז אני רוצה... כן, אבל זה לא רק בגלל שאני מעבירה את הקולבק, זה פשוט שימוש, פה זה שימוש, תסתכלו, זה שימוש ב-API שהוא אסינכרוני, אוקיי? בעצם מאחורי הקלעים יש פה אופלואודינג ל-worker pool ו-review-y, ופה זה שימוש ב-API שהוא סינכרוני, אני אדגיש את זה. כולם רואים טוב, אני צריכה להגדיר עוד את המסך. כן, לא, לא, סבבה? יופי, מעולה. אז מגניב. אז זה בעצם ה-API שהוא סינכרוני. ופה בעצם אני עושה המון המון פעולות כבדות על ה-Event Loop עצמו. אוקיי, אני לא עושה אופלואודינג לשום דבר. עכשיו אני כאילו רק רוצה להראות לכם איך זה יראה. וואו. רגע. אוקיי. סבבה. בואו נגדיר את זה עוד טיפה, אני מקווה שזה לא יפגע באיך שאחר כך הדוח יהיה מוצג, אבל תזרמו איתי, נכון? anyways, אבל בואו נתחיל מעשים. עכשיו אני רוצה שנייה להתמקד על הפקודה שאני מריצה, כי אני הולך לעשות פה פרופיילינג, וזה כאילו הפרופיילינג הכי הכי בסיסי שנורי בעצם מציע. אם כאילו יש לכם איזושהי פעולת, יש לכם משהו שקשור פרפורמנס, מה שעובד לכם לאט, אז אתם בעצם יכולים להריץ את התוכנה שלכם עם node מינוס מינוס proof, אוקיי? ואז התוצאה של הדבר הזה בעצם תהיה קובץ שמכיל הרבה מאוד מידע על התוכנה שלכם ותוכלו לנתח אותו אחר כך. אז אני מריצה בעצם את התוכנה שלי עם מינוס מינוס proof, עושה enter. עכשיו אנחנו נחכה, כי אמרתי לכם, שמתי את ה-event loop, אז נזכר כך הזמן. אוקיי, סבבה. עכשיו, אם אני אראה מה נוצר לי, אז שימו לב שנוצר לי עכשיו הפייל הזה, אוקיי? פייל שלו. עכשיו, הפייל הזה הוא לא קרי. לא לנסות לפתוח אותו, פותחים אותו עם פקודה מיוחדת שאני אראה לכם עכשיו, אבל אם נגיד אני, הנה, עכשיו בוא נראה אותה, node מינוס מינוס process, ואז ניקח את הפייל הזה, אוקיי, ונשים אותו פה. אוקיי, מגניב. אז קודם כל כשרוצים לקרוא את הפייל הזה, מריצים מינוס מינוס פרוף פרוסס, וזה קצת עמוס, אז אני מקווה שנצליח לעבור על מה שקורה פה, אבל קודם כל הדוח הזה מתחלק לכמה דברים, אוקיי? כאילו כמה טיקים ביליתי על shared libraries, כמה טיקים ביליתי על JavaScript, כמה טיקים ביליתי על C++, ואמור להיות לי פה גם summary של הכל, או יופי. עכשיו, בעצם, כל האקזקיושן של הדבר הזה לקח לי סך הכל 400, 440 ו-450 נגיד טיקים. טיק זה בעצם איזושהי יחידת זמן של המעבד. עכשיו, פה אני יכולה לראות בבירור שיש פה מישהו שלוקח את כל התיקים לעצמו, אוקיי? שבעצם עובד פה נורא נורא קשה. עכשיו, החלק הבא מאוד מאוד חשוב בדוח הזה, זה ה-Bottom Up Heavy Profile, אוקיי? שפה באמת אתם יכולים להתחיל לראות מה לוקח לכם את כל הזמן. עכשיו שימו לב שכתוב לי פה, שלקחתי דוגמה נורא נורא קלה, כאילו לא מסובכת, אבל מה שלוקח לי פה 97% מהזמן, זה פונקציית הקריפטו שלי, אוקיי? ש...
שזה ממש לא מגניב, אבל ממש לא מגניב, אבל היא בעצם גמרה לי בעצם את כל התוכנה. למה? כי עשיתי פעולה סינכרונית מאוד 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 כבדה, לא עשיתי אופלואודינג לוורקר פרד פול, וחסמתי לעצמי את האיבנט לופ, קראתי אותו, והאיבנט לופ במקום לבצע הרבה מאוד דברים ולהשתמש בסינכרוניות של נוד, כל מה שהוא עושה זה עצפנות. איזה יופי. עכשיו, אחרי שראינו את כל זה, אז בואו נריץ את האסינקריפטו, ונפרפר גם אותו. עכשיו זה בדיוק הקטע הווס, כי שני הקבצים פשוט... קודם כל ראיתם שזה חזר אחרי הרבה הרבה פחות זמן? כן. יופי. אז בואו נפתח לנו את הקובץ. רגע. וואי, עכשיו זה בדיוק הקטע... אמור לי מצר פה עוד אחד. מוזר. אני לא חושבת, הוא יוצר אותם על שמות שונים. רגע, מקסימום אנחנו פשוט נעשה את זה שוב. כאילו זה, אני פשוט נמחק את הקודם, ו... לא, לא צריך לעשות לו בקאפ, זה בסדר, הוא נמצא ב-200 פעם לכל דמו. לא, רגע, הוא פשוט דרס את הקודם נראה לי, צדקתם. צדקתם. פעם ראשונה שזה קרה לי, תמיד זה שמות רנדומליים. בסה, עכשיו אני יודע מה לעשות בנודברג אם זה קורה. אני יודע שהכל בסדר. בכל אופן, אז בואו נסתכל על משהו שאני רוצה להראות לכם. קודם כל על הסאמרי. אתם זוכרים שהסתכלנו קודם על הדוח של הסאמרי? אז אני רוצה שתראו שמספר התיקים הכללי ירד מ-4,400, אני לא יודעת כמה, ל-147. אוקיי? זה כאילו... ירדנו ל-147, שזה המגניב. והדבר הבא שאני רוצה להראות לכם בבטם אפ פרופייל, שפתאום אין פה איזה משהו שממש לוקח לי הרבה מהזמן. כאילו יש פה איזושהי מין חלוקה די שווה, כאילו אני יכולה שמתחיל לצלול פנימה וזה, אבל אין לי פה באמת איזשהו גורם שגומר לי עכשיו את כל ה... את כל המעבד שלי ומכביד לי על התוכנה, אז כאילו וואלה את הבעיה הזו פתרתי. ולכן נורא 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 חשוב לא לחסום את האיבנט לופ אף פעם עם פעולות סינכרוניות, תמיד לעשות הכל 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 הסינכרוני, ברגע שאתם רואים ב-API הסינכרוני, לרוץ רק על ה-API הסינכרוני, אוקיי? זה ממש ממש חשוב. אז למה יש סינכרוני גם? למה יש סינכרוני? שאלה טובה. אני יודעת, אבל אני חושבת גם בכל מקום תמיד כתוב אל תשתמשו בסינק. תמיד תעדיפו את האסינק כי אתם תוקעים. גם נגיד שאני כתבתי לייברי בנוד, אז כאילו זה כזו קונבנציה לשחרר API סינכרוני ו-API אסינכרוני, אבל במידה ויש לכם API אסינכרוני, אז רק הוא. עכשיו בואו נדבר על החלק הבא, שזה ה-Git Compiler ועל ה-V8 Engine. אני מקווה שאתם שורדים, זה סשן קשה, אבל בעצם נור כולו בנוי על V8, אבל לפני שאני מתחילה לדבר על V8 ועל איך שהוא בנוי, אני רוצה לדבר על מה זה Git Compiler או מה זה בכלל Just-in-Time Compilation. Just-in-Time Compilation זה מושג. אוקיי? זה מושג, זה כאילו טכניקת קומפילציה, זה משהו שגם קיים בג'אווה למשל, זה משהו שקיים בעוד שפות, אבל Just-in-Time Compilation זה מושג שבעצם אומר שאני עושה runtime, אוקיי? אני כאילו הזכרתי פה בשקף מושגים כמו ahead of compilation, שזה ממש כאילו שאנחנו מקמפלים לאיזשהו machine code וכאלה, ואז כאילו אנחנו בעצם מקמפלים משהו לקובץ אחד, או אינטרפרטר שלא מקמפל שום דבר ומריץ שורה שורה. Just-in-Time Compilation זה ההכלאה של שני הדברים האלה. אוקיי? עכשיו, Just-in-Time Compilation, כמו שעשיתי לכם ספוילר קודם, גם קיים בג'אווה. למי פה שכתב בג'אווה, אז בג'אווה קבצי ג'אווה סורס מתקמפלים לבייט קוד, וברנטיים בעצם יש לי Git Compiler, שמקמפל חלקים מהקוד, אוקיי? זה בעצם נייטיב קוד שהוא מאוד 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 אופטימייז. איזה חלקים בדרך כלל ה-Git Compiler מקמפל? את החלקים שנקראים hot code שחוזרים על עצמם המון פעמים.
אוקיי? ברגע שמשהו מתחיל להיות hot code, הוא מתחיל בעצם להגיע ל-JIT Compiler, ה-JIT Compiler מבצע אותו, ועושה עליו אופטימיזציה. יאללה, עכשיו מה זה Chrome V8? אני מדברת על השקף הזה, כי באמת זה ה-JavaScript Engine שכל דבר בעולם בערך בנוי עליו, לא כל דבר, אבל הוא במקור, בהתחלה פותח בשביל גוגל חום, וגם קאוצ'וויץ משתמשים בו, וגם מורגו משתמשים בו, וגם נור משתמשים בו, וכולם משתמשים בו. וזאת הארכיטקטורה הכי עדכנית שלו. אוקיי? עכשיו הארכיטקטורה הזאת משתנה די הרבה, אבל זאת הגרסה האחרונה שכבר, אני חושבת, זה קרוב לשנה קבועה. אוקיי? אז זה מה שקורה כאן עכשיו, והיו להם כאלה כל מיני פייצים שהם עשו מזה ממש קומפיילר. עכשיו אנחנו במצב של אינטרפרטר יחד עם JIT Compiler. אז מה קורה בארכיטקטורה האחרונה, האחרונה, האחרונה של V8? ככה. יש לי סורס קוד בג'אבסקריפט, קצת מושגי קומפילציה. כשאתה מקמפל קוד, אתה קודם כל מפעיל פארסר. אחרי שאתה מפעיל על הפארסר, הפארסר בעצם מחלק את הקוד לטוקנים, ומהטוקנים האלה אתה בונה abstract syntax tree או AST. סבב, עכשיו מה שקורה בשלב הזה, שיש אינטרפרטר שנקרא Ignition, שעובר על ה-Abstract Syntax Tree, ופה יש שלב של מוניטורינג באמצע. כי בעצם עושים כל המוניטורינג לקוד, וברגע שהמוניטורינג רואה שיש קטע קוד שמתחיל לחזור עליו המון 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 פעמים, הוא מעיף אותו לטורבו פן קומפיילר, אוקיי? הטורבו פן קומפיילר, שזה הריבוע הזה שנמצא שם, הוא בעצם ה-JIT Compiler שלנו. הוא בעצם מה שמביא לי את ה-Optimized Machine Code ושם אותו בקש מאוד מאוד ספציפי, ואז ברגע שזה עוד פעם מורץ, אז האינטרפרטר בעצם לוקח את החתיכה הזו מהמנגנון קשינג שיש, אוקיי? אז זה בעצם מה שקורה עכשיו בארכיטקטורה האחרונה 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 של V8. ואיך זה קורה? אני קצת הסברתי קודם, יש פה גם איזשהו שקף. עושים טרייסינג או מוניטורינג, זה לא כזה משנה, שני המושגים קבילים על הסורס קוד, וברגע שמזהים שמשהו חוזר, שהוא hot code, שהוא חוזר המון המון פעמים, הוא אף ל-JIT Compiler, והוא מחזיר לי Optimized Code. עכשיו, בואו ניגש לעוד איזשהו מושג, Optimizing Compiler, כאילו הטורבו פן קומפיילר או ה-JIT Compiler, הוא בעצם Optimizing Compiler. כל המנגנון הזה של האינטרפרטר, מה שהוא בעצם עושה זה טרייסינג על הקוד כדי להבין איזה קוד צריך עכשיו לעבור Optimized Compiler, איזה קוד בכלל יהיה שווה, כאילו למה אני צריכה צריכה, כי אני לא אתחיל עכשיו להפעיל את המנגנון הזה כל הזמן על כל הקוד שלי, אני חייבת להבין שהתוכנה שלי רצה, על מה בעצם שווה לי בכלל להפעיל את זה. עכשיו לשאלתכם, למה שאני לא אפעיל את זה כל הזמן? כי קומפילציה זה פעולה כבדה. לפעמים כאילו אתם מריצים משהו ופתאום ברנטיים איזה משהו לא עובד, וזה בגלל שקומפילציה היא פעולה כבדה, ואז משהו מתקמפל לכם פתאום מאחורי הקלעים. אוקיי? אז זה בעצם מה שקורה. אבל הטכניקה היא כזאת, באמת עושים טרייסינג לקוד, מבינים מה חוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים. מה שחוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים, מעיפים לאופטימייז קומפיילר, שיוצר גרסה הרבה יותר אופטימייז של הקוד. ואז בעצם שוב בזמן שהאינטרפרטר של הדבר הזה עוד פעם רץ, אז אנחנו מביאים את הגרסה היותר זה. אז בואו שנייה נדבר על שתי החתיכות, שני הכוכבים של הארכיטקטורה הזו, שזה ה-Ignition Interpreter וה-Turbo Fan Compiler. אז ה-Ignition Interpreter זה בעצם איזשהו אינטרפרטר שמטרנסלט, כי עושה תרגום לבייטקוד. הוא בעצם גם עדיין יוצר איזושהי גרסה שהוא יותר זה. למה בייט קוד? כי אנחנו רוצים לעשות run once code, והוא בעצם מטפל בכל קוד שהוא non-hot. אוקיי? עכשיו בואו נדבר על turbo fan compiler, שזה בעצם החתיכה השנייה בארכיטקטורה הזו, שהוא בעצם גורם ל-hot code לרוץ יותר מהר. מה שהוא בעצם עושה? הוא מניח כל מיני הנחות על הקוד. למשל, אם יש לי איזשהו מערך והכנסתי לתוכו הרבה מאוד אינטג'רים, אז באינדקס מספר 5 יגיד, הכניס אינטג'ר, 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 סבבה, הכל אינטג'רים. יאללה, בוא נעשה אופטימיזציה, אלוקציה של מנורי לפי מה שצריך, מגניב, אני יכול לרוץ. אוקיי? אז הוא בעצם מניח כל מיני הנחות,
אוקיי? ואז אחרי שהוא מניח את ההנחות האלה, אז הוא אומר, אוקיי, אני מג'נרט את הקוד הכי הכי טוב, בעצם אני מג'נרט עכשיו את הקוד הכי הכי טוב, שאני יכול לג'נרט, ואז אותו אנחנו בעצם נריץ. עכשיו, כמה דברים שאני רוצה להגיד לכם על איך לגרום לטורבופן לעבוד יותר מהר. א', להוציא הכל לפונקציות, אוקיי? אני שלא כתבתי את זה בשקף, אבל להוציא הכל לפונקציות, כי טורבופן עושה אופטימיזציה רק לפונקציות. אז הקטע הזה של הקופי-פייסט, נכון? כל פעם צועקים לכם מה אתם עושים קופי-פייסט וזה לא בסדר, אז פה זה גם עוזר לפרפורמנס, אוקיי? כי בעצם hot code מופעל רק על... מופעל רק על, על פונקציות, שאתם ממש עושים פונקציות. הדבר השני, אובייקטים, במקום לעשות dynamic properties, אז ממש לבנות קלאס עם האובייקט ואת כל הפרופרטיז, אוקיי? ואם, אוקיי, למה זה קורה? בעצם כי ברגע שיש לכם אובייקט, אז טורבופן יוצר איזושהי גרסה מקומפלת שלו, אבל ברגע שאתם משייכים לאובייקט הזה dynamic property, אוקיי, אז טורבופן זורק את הגרסה המקומפלת. ואז אנחנו עוד פעם בבעיה. אז זה היה שני טיפים, ולך אגב, גם שאתם משתמשים בדלית על איזשהו פרופרטי קורה אותו דבר. אבל אני רוצה בעצם לדבר על עוד משהו חשוב שטורבופן עושה, שזה... על החלק קודם עם האובייקט, כן, א', בלי קופי פייס, רק פונקציות. סבבה, זה הייתי. כן, זה היית. אתם מכירים שאתם עושים כאילו אובייקט בג'אווסקריפט קלאס, בלה בלה בלה. זה וזה וזה. או אתם יכולים לעשות סתם כאילו ג'ייסון ולתקוע לתוכו כל מיני פרופרטיז. או שאתם יכולים להגיד שיש לכם קלאס שיש בו פרופרטיז A, B ו-C, נכון? ואז כאילו להגיד, לא, אני שם עכשיו על האובייקט הזה פרופרטי D, אוקיי? ברגע שאתם עושים את זה, שאתם עושים דיינמיק פרופרטי, הגרסה המקופלת של האובייקט הזה הולך את הפח. אוקיי? סבב. הגדרה של טייפים ודאי יעזור ממש לנתון. נכון. זה גם. אבל אתה יודע שטייפסקריפט זה רק שכבת הגנה נוספת. אין לנו פה strongly typed language. סבבה. כאילו גם אתה מגדיר איזשהו טייפ, אתה יכול לתת value כאילו ברמפה עם סוג אחר. אבל אני רוצה עכשיו להיכנס איתכם, גם כשאתם מגדירים פונקציה, אז ככל שאתם, זה כאילו משהו שקצת קשה לעשות, אבל ככל שאתם נותנים לפונקציה הזו פחות משתנים, אוקיי? אז היא תעבוד יותר טוב. כאילו מבחינת פרפורמנס, זה באמת קשה לעשות, וככל שנגיד המשתנים הם מטייפים שונים, נגיד זה אית, זה אובייקט וזה אני לא יודעת מה, אז גם תעבוד פחות טוב. יש פה כמה מושגים שאני נורא מקווה שלא תיבעלו בהם, מונומורפיק זה פונקציה שיש לה אינפוט טייפ אחד, פוליבורפיק זה פונקציה שיש לה שני אינפוט טייפ, ומגמורפיק זה חמש או יותר, שזה עובד הכי פחות טוב. אבל אמרתי לכם, על זה באמת שקשה לשאול. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה כאילו שנדבר עליו, זה אופטימיזיישן ודי-אופטימיזיישן. מה זה אופטימיזיישן? כולם הבינו? שיש לנו hot code שמניחים כל מיני הנחות, עושים אופטימיזציה לפי ההנחות האלה, את זה כולם הבינו. מה זה די-אופטימיזיישן? די-אופטימיזיישן זה שהנחתי הנחות על הקוד, ואז שברתי אותם. אוקיי? ואז הקומפיילד קוד שלי נמחק. להגיע למצב של די-אופטימיזיישן זה המצב הכי גרוע שאפשר להגיע אליו. אוקיי? כי ברגע שקוד עובר די-אופטימיזיישן הוא לא יעבור אופטימיזציה מחדש. אוקיי? שזה באמת הדבר שהכי הכי קשה בעצם, שזה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות. אז עכשיו אחרי שדיברתי על זה, בואו אני אראה לכם איך עושים די-אופטימיזיישן. לכל רגע אחד סבב, זה הדמו, ובואו נסתכל, באמת זה נורא נורא פשוט, בואו נסתכל על מה שקורה פה. זה, אין פה יותר מלי קוד, זה רק כדי שתבינו את הקטע. יש לי פה איזשהו מערך בגודל של מיליון כפול ארבע, סבבה? עכשיו, אני בעצם מריצה את התוכנה הזו פעמיים. בפעם הראשונה, כשהאינדקס שלי שווה ל-100, אני הולכת לעשות פוש פה לאיזשהו אובייקט, אוקיי? ובפעם השנייה אני פשוט הולכת להכניס הרבה מאוד אינטג'רים, אוקיי? מה אני מנסה להשיג פה, אוקיי?
בלולר השנייה בעצם טורבופן מניח, אוקיי, אינטג'ר, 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 יופי, מגניב. אינטג'ר עם הסוף עושה לי memory allocation. מגניב? נהדר. אוקיי, ואז הכל יעבוד סבבה. באיטרציה הראשונה, באינדקס 100, אני שוברת לו את ההנחות שלו בכוונה. אני אומרת לו, אוקיי, חשבת אינטג'ר, אינטג'ר? נא, לא, אני טופעת לך אובייקט. יאללה, בואי תראה מה תעשה. אבל הוא מסכן, כאילו הוא עשה אלוקציה של memory לפי אינטג'רים. ואז מה שיקרה לי זה שטורבופן לא ידע איך להקצות לי את הממורי, אוקיי? כי שברתי לו את האסמפשן שלו, הקוד הזה יעבור די-אופטימיזיישן, אוקיי? וירוץ לי הרבה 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 יותר לאט. אז עכשיו אני אפתח לי את ה... רגע, וואי, זה מאוד קטן. רגע, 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 אוקיי. ואני פשוט אגדיל את זה הרבה, ונריץ את כל הסיפור. אוקיי. תסתכלו מה קורה פה. בפעם הראשונה זה לקח שנייה. אתם רואים פה את המספר? אתם רואים את המספר? אתם רואים את המספר? כן, כן, כן. כן? אתם רואים את המספר של ההרצאה השנייה? 14 מיליסקנד? אוקיי? אוקיי, כי ברגע שהקוד הזה עבר לאופטימיזציה, זהו, הלך הרבה, אוקיי? אז תמיד כאילו תזכרו שזה מה שזה אומר, שיש לי איזשהו אסמפשן, אוקיי? וברגע שאני שוברת אותו, חבל. עכשיו בואו נגיע לחלק האחרון. כן. אם זה האובייקט מסוג שונה. כאילו נגיד טייפ כזה וטייפ כזה וטייפ כזה. אבל יותר כל הבנתי, אבל כל פעם יש לו כזה כפוינטר או כמה זה מערך של אובייקטים. אני, אוקיי, מערך של אובייקטים. כן, ובכל פעם... רגע, והאובייקט הוא איזשהו טייפ מורכב שמחיר כאילו כמה פרופרטיז? נניח, אבל הוא לא פעם משהו אחר. אותו אובייקט? לא, השאלה היא אם זה אובייקט, אני מניח פה הדוגמה... כן, אם זה אותו אובייקט, אז זה כמו הדוגמה הראשונה, כאילו גם דרך אגב, זה גם יש טייפטרייז, כאילו בגיאומטרים. מה שהגיעו טייפטרייז זה גם כאילו שיפור, כי זה מוקצה בעצם, עושה מה שאתה צריך, אם יש לי טייפטרייז מסוג כאילו אובייקט ספציפי, אז זה סבבה, זה מוקצה כאילו זה. אבל אם אתה מתחיל שם לשים כל מיני אובייקטים וזה, אז אתה מקבל את הבלגה המשרת. וזה קורה בגלל ה-Optimization. עכשיו, אז בואו נמשיך עם ה-V-Memory Structure, כי וואי, אנחנו רואים לך זמנים, אני חייבת לדעת, נקן את זה לקראת לונדון, כי אתם לא מבינים, כאילו שאתם רוצה בחול, יש לך כזה שעון שיושב לך, סופר לך אחורה, והוא גם נהיה צהוב, ונהיה כתום, ונהיה אדום, ומתחיל לצפצף לך בצד שזה שאתה שומע, ולא הקהל, מלחיץ אותך לזה. בקיצור, צריך לחשוב מה לעשות. אבל בואו נלך ל-Memory Structure שלנו. אז יש לנו את הקוד סגמנט שלנו, שפה בעצם נשמר הקוד שלי, בעצם של התוכנה. יש לנו את המחסנית, ויש לנו בעצם את ההיפ, כשההיפ בעצם מתחלק לשני אזורים, ל-used heap ובעצם ל-non-used heap. עכשיו, מה זה הסטק? בעצם על הסטק אין לי garbage collection, אוקיי? בעצם הסטק בעצם מכיל לי בעצם או פוינטרים לאובייקטים או אינטג'רים בערך. הוא בעצם מכיל גם float נגיד, זה כבר פוינטר למשהו שנמצא על ההיפ. אוקיי? והוא מחולק לסטק פריימס בעצם. כמו שאמרתי, אין עליו garbage collector, הוא בעצם מנקה את עצמו, אבל מה שכן, הוא מחזיק את המפתח לפרוסס של ה-garbage collection. זה אומר שה-garbage collection בעצם, זאת אומרת, כל האובייקטים, כל מה שנחשב אובייקט פעיל, זה רק אובייקט שבסופו של דבר, הרוט שהוא מצביע עליו, זה משהו שנמצא על הסטק, אוקיי? כאילו בסופו של דבר, בעצם אובייקטים, אני עכשיו מגיעה למשהו שנמצא על הסטק, מגניב, אובייקט פעיל, אחרת לא פעיל, אוקיי? בעצם, בואו נראה עכשיו מה קורה על ההיפ קצת יותר לעומק. אז יש לנו בעצם את ה-new space ואת ה-old space, אוקיי? עכשיו, code space זה המקום של הקוד, ה-misc space זה שונות, large objects זה באמת אובייקטים שהם מאוד מאוד גדולים נשארים בחיים הרבה מאוד זמן, אבל בעצם מה שקורה שה-garbage collection כאן הוא generation up,
אוקיי, מה זה אומר שהוא ג'נריישנל? זה אומר שאובייקטים חדשים בעצם נמצאים ב, אתם יודעים, בספייס כאילו החדש, ואובייקטים שכבר ישנים וחיים הרבה מאוד זמן, נמצאים בעצם בספייס הישן. אוקיי? אז אובייקטים שחיים מעט זמן אמרו שהם נמצאים בספייס החדש, אובייקטים שחיים הרבה זמן נמצאים בספייס הישן. אלגוריתמים של הסריקה. בספייס, בניו ספייס, יש לנו אלגוריתם שנקרא סקוונג', אני אסתכל לבטא את זה, ובאולד ספייס יש לנו אלגוריתם שנקרא מרק סוויפ, שהאמת שזה פשוט DFS. אתם יודעים מה זה DFS? יופי. אז זה פשוט DFS. מה הלייף סייקל? בעצם ברגע שיש אלוקציה של אובייקט על ההיפ, אוקיי? אז הוא מוקצה על ניו ספייס. מופעל על ה-New Space כל מהאלגוריתם שנקרא Scavenge, ברגע שהוא מופעל פעמיים ואובייקט עדיין שרד, אז הוא מועתק ל-Old Space. אוקיי? זה בעצם lifetime של אובייקט. עכשיו, מה זה האלגוריתם המשר המעצבן הזה שאני מדברת עליו? אז סבבה. אז יש לנו פה כמה אובייקטים בעצם, כשהכחולים הם אובייקטים שהם אקטיב והאפורים הם אובייקטים שהם מתים, והניו ספייס בעצם מחולק לשני חלקים. אוקיי? עכשיו, מה שקורה, בסריקה קודם כל מעבירים מחלק שנקרא to לחלק שנקרא from, שזה פה הפריים האמצעי, ואחר כך מחלקים. ב-to נמצאים האובייקטים החיים, ב-from נמצאים האובייקטים המתים, ובסופו של דבר מה שקורה זה שהאובייקטים המתים נמחקים. אוקיי? ברגע שאובייקט שורד שתי סריקות כאלה, אז הוא מועבר לי ל-old space. סבבה? ועכשיו בואו נדבר קצת על ה-old space. בואו נגיד שכל הקוד הזה, בואו נראה כאילו, נחשוב על האלגוריתם של ה-old space, או נראה לכם את האלגוריתם של ה-old space, ויש פה איזשהו אובייקט שנקרא A, אני אשים על ה-property שנקרא B, אני אגיד ש-C בעצם ניתן לו איזשהו מערך, ל-D אני אתן מערך אחר, ואז אני אגיד D, אוקיי, זה נעל. מה עשיתי בזה? ניתקתי אותו מהעץ אובייקטים. אז זה עץ אובייקטים בעצם, אוקיי? עכשיו, מה שקורה ב-old space זה בעצם DFS. עכשיו, זאת בעצם, תראו ש-D בעצם מנותק מהעץ, ואז בעצם כשהסריקה מתחילה, אנחנו בעצם, באלגוריתם ה-DFS אנחנו מסמנים אובייקטים כ-visited, אז A הוא visited, אחר כך B הוא visited, A, B ו-C הוא visited, ואז אנחנו מתחילים לסמן מלמטה את כל מה שהוא כבר גילינו לו, את כל השכנים. בסופו של דבר הגענו ל-D שהוא מנותק, ואין עליו אף פוינטר, ואז אנחנו מנקים את D, אוקיי? אז ככה בעצם האלגוריתם של ה-old space בעצם עובד, שזה ממש בעצם DFS קלאסי. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה איזשהו קוד, ובואו נראה what allocated where, אוקיי? יש לי פה איזושהי function שנקראת test, אוקיי? אז יש בה כמה משתנים, small int זה 5, float זה 600 ומשהו, ואובייקט זה, הוא מכיל לי, האמת שהם תכלס מכין כאילו מהקידומת של נורווגיה, הקידומת של US והקידומת של UK. אבל, בכל אופן, אז תראו, על הסטק יש לי בעצם את אינט, אוקיי? הוא באמת allocated על הסטק. float הוא בעצם allocated למשהו שבעצם נמצא על ההיפ, תראו, בעצם האלוקציה של הפלוט, כבר נמצאת על ההיפ, ואובייקט, האמת שאני עכשיו רואה ששכחתי פה חץ, אבל גם אובייקט הוא בעצם פוינטר לאובייקט הזה על ההיפ עצמו, אוקיי? אז מה שקורה שבעצם אמרנו אינטג'רים על הסטק, כל שאר הדברים פוינטרים להיפ. יאללה, אז עכשיו הדבר האחרון בהרצאה המתישה הזאת, רוצים למצוא איזה ממורי לי קטן? קטן, לא גדול. יאללה, אז בואו נראה לכם קוד. ונפתח אותו. רגע. סבבה, זה. גם, סרבר מאוד מאוד פשוט. באמת שבדרך כלל דמויים בהרצאות, לפחות דמויים על נושאים מסובכים, הם מאוד פשוטים, כי אם אני אתחיל להראות פה סרבר אמיתי, אז אנחנו נאבד את הידיים ואת הרגליים. אבל מה שאני עושה, אני בעצם, יש לי פה איבנט של ריקווסט. אז מה שאני עושה זה שאני מתחילה בעצם לרשום מלא מלא ליסנרים על האיבנט הזה.
אוקיי? אז אני חושבת שבמקרה הכינותי מראש את הסרבר הזה כבר רץ. אני רק צריכה להיזכר באיזה טאב. רגע, אחד. הוא לא פה, אבל הנה הוא פה. הנה, הסרבר רץ לו. עכשיו, איך הרצתי אותו? הרצתי אותו עם node --inspect. אוקיי? כי אני רוצה לראות בעצם מה בעצם קורה. עכשיו, --inspect בעצם פותח לי משהו שנקרא node-inspector. אוקיי? ואז בעצם אני יכולה לראות מה קורה לי בתוך הפרוסס. עם node-inspector, איך אני מגיעה ל-node-inspector? אז פה אני אפתח לי את החרום שלי, שגם במקרה הכינותי מראש את הכל רץ. אתם פשוט נכנסים לחרום --inspect, ואז בעצם אנחנו מגיעים לתוך הסרבר. יופי, מגניב. אז זה הסרבר שלי, אני הולכת ל-memory tab, ואז אני אומרת לו take each snapshot. אני, שנייה, אני אנסה להגדיל את זה. אוקיי, הוא גדל. ואני הצפצופים עליי? אוקיי, אבל מה שאני רוצה להראות לכם כאן, זה את ה... זה אני? אוקיי, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם את ה... יש לנו פה כל מיני פרופרטיז, אוקיי? כאילו אנחנו מסתכלים פה על כל מיני פרופרטיז עכשיו, ואנחנו מנסים להבין במי מהם יש לנו memory leaks, אוקיי? אבל אם אנחנו בעצם נסתכל על הפרופרטי הזה ונפתח אותו, רגע, לא, זה לא זה, שנייה, אבל אני מחפשת בעצם את המערך המשוגע הזה של הליסנרים, שקודם התחלתי בעצם למצוא, עכשיו איבדתי אותו. נהדר? כן, יש מצב, אני אקטיב. רגע, אני אמצא אותו, ואז יגדיל בחזרה. סבבה. אבל מה שאנחנו אמורים לראות פה זה מערך מעצבן מאוד של ליסנרים, שהוא כבר אמור להיות מאוד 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 גדול. עדיין לא, זה זה? רגע, לא, זה ה-Internal Arrays. איפה הם? יכול שזה זה. יותר... לא, נעלם לי עכשיו. רגע, בואו נראה. כן, נכון. בואו נעשה request ונרפרש פשוט, ואז אנחנו אמורים לראות את מערך הרי שלי מאוד מאוד גדל. טוב, בואו נפתח את זה פשוט מחדש, ניכנס ל-inspect וניקח שוב את הסנאפשוט, נעשה take each snapshot שוב. טוב, חבר'ה, הם נעלמו לי פשוט. יכולה להשוות אותם, לא? ולראות מה גדל או משהו כזה? נכון, גם אפשר להשוות אותם. אבל לא תכננתי, לא תכננתי שזה יקרה לי בלייב. אמת. כן, זה הכנה ללונדון. עכשיו אני יודעת איזה קטע חלש. סבבה. טוב, תקשיבו, מערך הארים נעלם לי, אז אני פשוט... רגע, יכול להיות שזה זה? לא, זה הסיסטם? לא, פשוט נעלם לי. נהדר. ישבת אותם? כאילו, זה אמור להיות הדבר הכי שגדל, לא? כן, זה אמור להיות, אבל הוא גם לא נותן לי להשוות המעצמן הזה. טוב, תקשיבו, נראה לי שאנחנו נעשה את זה באופליין, אני אשמח אם זה ירד בעריכה. אבל שנייה. די פדיחה. אוקיי, אבל באמת אני אמצא את זה, אני חושבת שאני פשוט אמצא את זה באופליין,
ואני אמצא את זה באופליין שנייה, ואז אנחנו... אז טוב, למרות שזה נגמר, זה שהדם האחרון שלי נעלם לי. אז זהו, אז תודה רבה לכם.